היום בנסיעת מבחן, קיה סורנטו, חדש לחלוטין, רכב פנאי חשוב על כבישי ישראל, ותקן אותי אלי כי אני טועה, אבל יש לנו את הכבוד להיות הראשונים שבוחנים אותו. בישראל. בוודאי. אתה זוכר שהסורנטו בראשית ימיו היה רכב שטח אמיתי, שלדת סולם, ברור. סרן חי, והיום? היום רכב פנאי משפחתי בגודל בינוני. נכון, בדיוק כמו הפז'ו 5008, הטויוטה היילנדר ואחיו התאום, היונדאי סנטה פה, אבל הקיה סורנטו מגיע בכל ההנאות. רוצים להישאר מעודכנים? תירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. גיא, אתה זוכר את הסורנטו הקודם? ודאי שאני זוכר, הוא גם היה נראה טוב, אבל חנון לעומת הדבר הזה פה. עם הסבכה הגדולה הזאת מלפנים, יחידות התאורה האלה, בכלל כל הגודל הזה, יש פה נוכחות הרבה יותר אגרסיבית. הוא מכוון לשוק האמריקאי, ויש פה כמה סממנים מאוד אמריקאים. אם זה כנף הקריש המוקספת בחלון האחורי, יחידות התאורה שמזכירות לי... מוסטנג. את הפורד מוסטנג. ברור. כונס אוויר אמיתי. סך הכל, ממש אהבנו. אתה קולט כמה תא הנושאים הזה שונה מהדור היוצא של הסורנטו? לגמרי. אנחנו עכשיו בגרסה ההיברידית, ברמת הגימור EX, שעולה 260 אלף שקלים. אם תרצה את ההיברידית PHEV, תצטרך לשלם 290 אלף שקלים, וזה יהיה ברמת הגימור פרימיום. אוקיי. מבחינת העיצוב, חייב לומר, מצד אחד, אין פה יותר מדי צבעוניות. מצד שני, העיצוב נאה, שילוב של חומרים יפים, הרבה אלמנטים מעוינים, גם בדיפונים של הדלתות, תפירות נאות, עם שילוב של אור. איכות הרכבה והחומרים היא ממש טובה. תראה את פתחי מיזוג האוויר האלה. לראשונה, לפחות שאני ראיתי, פתחי מיזוג קטנים, לברכיים. למה לקפח את הברכיים? תראה את מערכת המולטימדיה הזו שמתחברת ללוח המכוונים, קצת מרצדס? אני מאוד אוהב את מערכת המולטימדיה של קיה. הקונצרן הזה גם מהירה, אינטואטיבית מאוד, כוללת את ווייז ופנגו, כפתורים פיזיים, טאץ', אחלה. גם הדוברת עברית, תראה איזה יופי הבקרת האקלים, נפרדת, אינטואיטיבית מאוד. בכלל, כל הקונסולה המרכזית הזאת מעוצבת כמו שצריך עם הפיאנו בלק הזה, מפרידה בינינו יפה. לגמרי, תראה את היחסון הענק שיש בינינו, ולראשונה בקיה, בורר הילוכים, עגול. גם לוח המכוונים פה צבעוני, מוקרן כמובן, מאוד ברור, משתנה בצבעים שלו בהתאם לשינוי מצבי הנהיגה, וגם מאובזרת מאוד הסורנטו. אבל דווקא בגלל זה בולט מה שאין פה. אין פה מושבי אור. חשמליים, כמו שיש בגרסת הפרימיום, תא מיטן עם פתיחה חשמלית, גג פנורמי. בסדר, יש פה טעינה אלחוטית לטלפון, כניסה והנאה ללא מפתח, מצלמת רוורס, חיישנים היקפיים, בלם יד חשמלי, בוא, זה קיה, יבזור לא חסר. לגמרי. תשמע, מבחינת הנוחות, הסך הכל, הבסיס של המושב קצת קצר, אבל משלת הגב שלו מאוד נוחה וגם מאוד מרווח פה. אבל גיא, בוא, זה רכב שבעה מושבים. יש כאלה בשוק, לא הרבה, אבל פה מאוד אהבתי את הדלת האחורית שנפתחת לרווחה. נורא נוח להיכנס. קיפול המושבים שנעשה בלחיצת כפתור, מאוד אהבתי. ונוח שם? בשביל זה, נשלח אותך אחורה. אוקיי, קודם כל, תשמע, יש פה פתחי מיזוג אוויר ליושבים מאחור, שזה תמיד דבר מוערך בישראל. חוץ מזה, שגם מאוד מרווח פה, תראה כמה מקום יש לראש, ברכיים, רגליים, גם די נאה, הדיפונים של הדלתות אפילו יפים, יש מחזיקי כוסות. המושב מעט נמוך וקצר, מה שפחות נותן תמיכה ליריחיים, אבל מתכוונן קדימה ואחורה, וגם משענת הגב מתכווננת כמו שצריך. תוסיף לזה משענת יד עם שתי כוסות, והוא גם שימושי. עם ידיים על ההגה, כן. אז תעבור אחורה. אוקיי, יותר מתאים לגודל של הבן שלי, אבל אופה, יש פה בקרת אקלים ופתחי מיזוג אוויר בשורה השלישית. ולא רק זה, גם מעמד לאייפד, שקע USB ומחזיק לכוסות בשני הצדדים. בקיה חשבו פה על כולם, כולל על הילדים. עכשיו גיא, אני מוכן שתחזיר אותי. טוב. אז מה עם תא המטען? אוקיי. תא המטען, כשהמושבים פתוחים, פחות מ-200 ליטר, לא משהו, אבל כמו כולם. כן. כשהמושבים סגורים, אתה מקבל יותר מ-800 ליטר, שזה תא המטען ענק. אבל מה שהכי אהבתי, זה כפתורי הפתיחה והסגירה, שמאפשרים לך בערך את כל האופציות שאתה רוצה, ובקלות. ציון?
תראה, על הפרקטיות אני נותן לו 10. על העיצוב שהוא יפה, אני נותן 8. 9. אז אמרנו הנעה היברידית, מה יש לנו פה מתחת מכסה המנוע? אוקיי, מנוע 1.6 ליטר, משודח למנוע חשמלי, ביחד הם מייצרים 230 כוחות סוס. פה הנעה קדמית? הנעה קדמית, 8.6 שניות מ-0 ל-100. פעם, מרגשתי איזשהו מומנט. אוקיי, מרגישים שיש כוח, אבל לא בטירוף. זה בהמה, כן? מרגיש חזק, אבל לא מרגש. אתה יודע מה מאוד מורגש פה? אמריקה. נוח מאוד לנהוג באוטו הזה, גם שקט. תעלה איתו על במפרים, תראה איך השיקוך הוא רך. ממש. כן. זווית גלגול בגלל זה, אבל בסדר, ספורטיבי הוא לא אמור להיות. לא. מה מבחינת צריכת הדלק? הצריכת דלק שמדדנו 12.6 קילומטר לליטר, ש... באוטו כזה גדול? זה לא רע. לא רע, וזה גם המבחן המאומץ שלנו. נכון. ציון? אנחנו ניתן לו 9. ומה מבחינת מערכות בטיחות? תראה, פה יש בשורה. קיה שמו את המשפחה בראש. כי יש פה את כל הדברים שאנחנו מכירים, המערכות האקטיביות עם הבלימה האוטונומית, ובקרת שיעות אדפטיבית. ניטור שטחים מתים. ניטור שטחים מתים, יש פה את הכל. אבל יש פה גם דברים שלא ראיתי כמעט באף רכב. לדוגמה, יש פה מערכת למניעת שכחת ילדים ברכב. כשהמערכת מרגישה שהשארנו משהו חי ברכב, גם בעלי חיים, היא מצפצפת, היא פותחת את החלונות. לא מאמין. כן. וחוץ מזה, יש פה קרית אוויר בין הנהג לנוסע, שלא ראיתי את זה באף רכב של קיה. הלוואי ויהיה את זה עכשיו בכל הרכבים. הרכב הזה מקבל 8 בציון משרד התחבורה. שזה ציון גבוה מאוד. מאוד. לא פריירים הקוריאנים. ממש לא. מערכות בטיחות מציבות פה רף חדש. לגמרי. אבל אם יש כמה דברים שאנחנו רוצים להדגיש, כל הדברים הקטנים שהם חשבו עליהם, כמו פתחי המיזוג בשורה השלישית, המקום לאייפד, הנוחות, הסורנטו עושה הכל פשוט טוב. אהבתם את המבחן על הקיה סורנטו ואתם רוצים לקבל עוד פרטים עליו או על המתחרים שלו, על הדגמים הנוספים, היכנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו ותקבלו את כל הפרטים. רוצים לצפות בעוד סקירות במבחני דרכים שאנחנו עושים על כל הרכבים שנמצאים על כבישי ישראל? הרשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש נעדכן אתכם. והכי חשוב, אתם רוצים להתחדש עם אוטו? תתייעצו עם המומחים שלנו, ללא כל תשלום, הם מבינים והם יעזרו לכם.